הגמרא במסכת ראש השנה דף י"ח מסבירה כי דברי הפסוק דירשו השם בהימצאו כי ראו בהיותו קרוב מדברים על הימים האלה שאנחנו נמצאים כרגע בין ראש השנה לבין יום הכיפורים שבהם התפילות הן מקובלות ביותר לפני השם יתברך שכביכול הוא מצוי וקרוב יותר לבריות שלו וכתב הרי קנאתי שבוודאי לולא הימים הללו הייתה הדרך לקבלת התפילות רחוקה ביותר כי כמעט תמיד יימצאו המקטרגים והמסתינים הנבראים מהחטאים את תפילותיו של האדם והם מונעים מהתפילות להתקבל ברצו לפני השם יתברך. אלה היו מפרידים בינינו לבין בורא עולם. יש אנשים שהחטאים והעוונות שלהם הם כל כך קשים שגם אם הם ירצו להתפלל במהלך השנה יש כל כך הרבה מחיצות בינם לבין ריבונו של עולם מה שלא כן בימים האלה כותב הרי קנאתי שהתפילות מגיעות ביתר שאת לפני השם יתברך והן מקובלות ביותר. הרי שבזכות הימים הללו זוכה האדם שהתפילות שלו יתקבלו ביתר עוז וביתר שאת לפני השם יתברך. המערכו כותב בשער הכוונות בשם המערם גלנטי שהוא שמע ממורו הארי הקדוש ששבעת הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים הם כנגד שבעת ימי השבוע וכל יום ויום יעשה תשובה כפי כוחו ויכוון לכפר בזה כל מה שחטא באותה שנה כנגד היום. לדוגמה ביום ראשון ושבת יכוון לתקן כל מה שחטא בימי ראשון שבשבוע של כל אותו שנה ולכן צריך לקבל את גודל האחריות בכל תפילה ותפילה מתפילות הימים הנוראים כל יום ויום, שבעה ימים שלמים שבין ראש השנה לבין יום כיפורים, צריך ממש להתפלל ביתר עוז וביתר שאת, שלא תלך חלילה לאיבוד שום תפילה שבעולם, שהרי הטובה של כל תפילה, טובתה היא מרובה מאוד. ולכן יש כמה דברים שצריך לדקדק בהם בתפילות שאנחנו מתפללים בימים האלה. אומרת הגמרא במסכת ברכות דף י"ב עמוד ב', אמר רבא בר חנינא נאמר משמו של רב, כל השנה כולה מתפלל האל הקדוש, ואומר מלך אוהב צדקה ומשפט חוץ מעשרה ימים, מראש השנה ועד יום הכיפורים. שאז במקום האל הקדוש הוא אומר המלך הקדוש, ובמקום מלך אוהב צדקה ומשפט הוא אומר המלך המשפט. ככה צריך לסיים את החתימה של הברכות האלה, ומסביר שם רש"י במקום, המלך הקדוש, למה אנחנו אומרים המלך הקדוש, המלך המשפט, לפי שבימים הללו הוא מראה מלכותו לשפוט את העולם, מלך במשפט יעמיד ארץ, כולם עומדים לפניו בדין, זאת אומרת שהנהגת השם בימים האלה היא ביתר שאת בהנהגה של מלכות שהוא שופט את העולם, ולכן גם בתפילה אנחנו חייבים להזכיר את זה, ולהגיד המלך הקדוש, המלך המשפט, ובן אדם שמתפלל תפילת 18 בעשרת ימי תשובה, ובאמצע התפילה התעורר אצלו ספק, הוא לא רגיל, אולי הוא לא אמר, רגע אמרתי האל הקדוש, או שאמרתי המלך הקדוש, אומר מרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל, שבכל מקרה יש להניח שמן הסתם הוא אמר האל הקדוש, כי ככה הוא רגיל להגיד כל השנה, אם הוא נמצא בספק, סביר להניח שהוא אמר האל הקדוש, ולכן אם הוא אמר האל הקדוש, הוא צריך לחזור לראש התפילה, הוא צריך להתפלל את התפילה מההתחלה, ככה גם פוסק הרב מרדכי אליהו זצ"ל, רק הרב אליהו מחדש דבר נוסף, הוא אומר, אם אמנם ידע אותו אדם לפני התפילה, שצריך לומר המלך הקדוש, הוא קרא בספר, הוא תכנן את עצמו, הוא הסתדר והכל, הוא יודע, צריך להגיד המלך הקדוש, והוא גמר את התפילה שלו, ורק אז התעורר אצלו הספק, לשיטת הרב אליהו, לא צריך לחזור. ואם בן אדם הוא חתם האל הקדוש, ותוך כדי דיבור הוא זוכר שהוא טועה, הוא אמר ברוך אתה השם האל הקדוש, הוא אומר רגע, לא צריך להגיד האל הקדוש, מיד תיקן את עצמו, מה זה תוך כדי דיבור? הוא אומר את הגמרא, תוך כדי אמירת, שלום עליך רבי, כמה זה בזמן? בין שנייה וחצי לשתי שניות, אם הוא תיקן את עצמו ממש תוך כדי דיבור, האל הקדוש, המלך הקדוש, אין שום בעיה, יכול להמשיך להתפלל והכל בסדר, אבל אם לא תיקן את עצמו, והוא כבר עבר לברכה הבאה, הוא צריך לעצור ולהתחיל מהתחלת התפילה. למה הוא לא חוזר לאל הקדוש? למה הוא מתחיל מתחילת התפילה? כי כל השלוש ברכות הראשונות זה גוש אחד, זה ברכות השבח, הן כולם מחוברות אחת לשנייה, כל שלוש הברכות הן מחוברות אחת לשנייה, וברגע שהוא צריך לתקן את הברכה של האל הקדוש, ממילא הוא צריך להתחיל להתפלל מתחילת תפילת 18. שליח ציבור שטעה וחתם האל הקדוש והחבר'ה פה רדומים ואף אחד לא העיר לו ולא נזכר אלא אחר שהזמן עבר זמן של תוך כדי דיבור או שכבר הוא התחיל את הברכה הבאה אתה חונה לאדם דעת חוזר לברכת לשיטת הרב עובדיה יוסף זצ"ל חוזר לברכת אתה קדוש. למה לא חוזר לתפילת התפילה? בגלל שהציבור הוא אמר כבר קדושה אז אין לו לחזור לראש התפילה זה גורם להפסק ולכן הוא צריך לחזור רק לברכת אתה קדוש. הקדושה שאמרו הציבור היא יצרה הפרדה ולכן אם השליח ציבור יתבלבל הוא לא חוזר לראש התפילה אלא הוא חוזר לברכת אתה קדוש. לעומת זאת פוסק הרב מרדכי אליהו זצ"ל על פי הפן איש חי
שהוא חוזר לראש התפילה. לא רק שהוא חוזר לראש התפילה, והוא אומר את הקדושה פעם נוספת, אלא הציבור אומר איתו את הקדושה פעם נוספת. ככה פסק הרב אליהו. עוד כתב הרב אליהו, שלא מועיל אמירת 90 פעם המלך הקדוש. בן אדם יגיד, המלך הקדוש, המלך הקדוש, המלך הקדוש, המלך הקדוש, ואז אם אני ארגיל את זה לשוני, אמרנו, אני לא איתה, גם אם אני אהיה בספק, כנראה שאמרתי המלך הקדוש, זה לא מועיל. כמו שמועיל להגיד ותן טל ומטר לברכה 90 פעם. למה? בגלל שבעניין של המלך הקדוש, אי אפשר להגיד את כל הברכה 90 פעם. אי אפשר להגיד, ברוך אתה השם, המלך הקדוש. למה? כי הוא יגיד ברכה לבטלה. הוא יגיד אותה 90 פעם ברכה לבטלה. אי אפשר לעשות את זה. 30 פעם ברכה לבטלה. אי אפשר להגיד את זה. זה ברכה לבטלה. זה הזכרת שם שמיים לבטלה. ואם יאמר רק המלך הקדוש, אז הוא לא יגיד את שם השם. הוא יגיד המלך הקדוש, המלך הקדוש, המלך הקדוש. זה לא נקרא להרגיל את לשונו בתפילה. ולכן כותב הרב אליהו, שבעניין הזה אי אפשר להגיד המלך הקדוש, פה זה לא תופס, זה תופס לגבי ותן טל ומטר לברכה, לא תופס לגבי העניין של המלך הקדוש, וזה לעניין המלך הקדוש. מה לעניין המלך המשפט? לעניין אמירת המלך המשפט, אם טעה וחתם כדרכו כל השנה הוא רגיל להגיד מלך אוהב צדקה ומשפט, אם הוא נזכר מיד ותיקן במקום להגיד מלך אוהב צדקה ומשפט, מיד במקום תוך כדי דיבור דיבר תיקן ואמר המלך המשפט, אז ברוך השם הוא לא צריך לחזור ויצא ידי חובה. אבל אם הוא לא תיקן, הוא נזכר בזה בברכת רצה, נזכר בזה בברכת שים שלום טובה וברכה, הוא לא חוזר לראש התפילה, הוא חוזר לברכת השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה, ואז הוא חותם שם מחדש המלך המשפט וממשיך להתפלל כסדר. אי אפשר לקפוץ, לעשות כל מיני קפיצות. הוא חוזר אחורה, מתקן את הברכה וממשיך על הסדר. ורק אם נזכר שהוא טעה והוא אמר, מלך אוהב צדק, הוא נזכר שהוא, והוא אומר, רגע, אני סיימתי את התפילה, אמרתי המלך הקדוש, אבל לא אמרתי המלך המשפט, אמרתי מלך אוהב צדקה ומשפט. הוא צריך לחזור לראש התפילה. וסיום התפילה לעניין הזה, זה אחרי שהוא סיים להגיד את אמירת יהיו לרצון, אחרי אלוקי נצור. את היו לרצון השני. אנחנו הספרדים, אנחנו נוהגים שאנחנו חוזרים, אמנם גם לשיטת הרב אליהו, הוא נוהג כמנהג אשכנז, הוא כותב, שהרמ"א כותב, שאחינו אשכנזים, אם הוא טעה והוא לא תיקן את עצמו, וגם אם סיים להתפלל, וגם אם הוא נמצא בספק, הוא לא צריך לחזור ולהתפלל. למה? היות והזכיר את המילה מלך. הוא לא אמר המלך המשפט, אבל הוא אמר מלך אוהב צדקה ומשפט. ממילא אם הוא הזכיר את המילה מלך, הוא לא צריך לחזור ולהתפלל, וככה גם סובר הרב אליהו, הרב מרדכי אליהו זצ"ל במאמר מרדכי, ככה כתב על פי הבן איש חי. אבל דעת הרב עובדיה יוסף, זה שגם במקרה זה שהוא אמר מלך אוהב צדקה ומשפט, ולא אמר המלך המשפט, הוא צריך לחזור ולהתפלל מתחילת התפילה. אבל, כותב הרב עובדיה, היות ויש פה מחלוקת, הרי מה כותב ככה, שולחן ערוך כותב ככה, לכן כותב, גם כשאתה חוזר להתפלל, טוב שתעשה תנאי, ותגיד ככה, אם אני חייב לחזור ולהתפלל, הרי אני חוזר ומתפלל את התפילה הזאת בתור תפילת חובה, ואם אני לא חייב לחזור ולהתפלל, אז התפילה הזאת שאני מתפלל כרגע, היא תפילת נדבה. ודבר נוסף וחשוב, טוב ונכון להגביע את הקול שלו מעט, כשהוא אומר המלך הקדוש, יגביע קצת את הקול שלו, כדי שהוא יזכור שהוא אמר המלך הקדוש. אותו דבר במלך המשפט, שיזכור שיתפלל כהוגן ולא יהיו לו ספקות אם אמר או לא אמר. וככה נהג הרמב"ן, רבנו משה בר נחמן, להגביע קולו בכל הזכרה חדשה בתפילה במשך 30 יום, שאז כבר מתרגל את הלשון, ובוודאי הוא הזכיר כהוגן. הזכרות נוספות שיש לנו בתפילה, יש לנו ארבע הזכרות. זוכנו לחיים מלך חפץ בחיים, מי חמוך אב הרחמן, כותבנו בספר חיים למענך אלוקים חיים, ויש לנו ובספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה וכו' וכו'. ארבע הזכרות. אז אם בן אדם שכח להגיד אחד מהזכרות האלה, בוודאי שלחזור ולהתפלל תפילת 18 לא צריך. אם הוא זכר את זה לפני שהוא אומר ברוך אתה השם, נזכר שהוא לא אמר, יחזור יגיד זוכנו לחיים ויחתום בשם השם. אבל אם כבר הוא חתם בשם השם והוא התקדם עם התפילה, אמר ברוך אתה השם, כבר התקדם הלאה, מחיי המתים, מגן אברהם התקדם הלאה, אז יש לו תחנה בשומע התפילה. בשומע התפילה הוא רשאי להגיד שם זוכרנו לחיים. לפני שהוא אומר כי אתה שומע תפילה כל פה, הוא רשאי להגיד זוכרנו לחיים. למה? כי ברכת שומע התפילה הוא רשאי לבקש על כל צרכיו. וזוכרנו לחיים זה נחשב לצרכים של האדם, מבקשים מהקדוש ברוך הוא זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. אבל שימו לב, מחמוך אב הרחמן הוא לא רשאי להוסיף שמה. למה? כי זה לא שבח להשם יתברך, כי זה לא בקשה להשם יתברך, זה שבח להשם יתברך.
מחמוך אב הרחמן, זוכר יצורה ורחמים לחיים. אז אם כן, אם הוא שכח להגיד זוכרנו, יכול להגיד את זה בשומע תפילה. אם הוא שכח להגיד מחמוך אב הרחמן, את זה הוא כבר לא יכול להגיד בשומע תפילה. מה לגבי ההזכרות הנוספות שמופיעות לאחר שומע תפילה? שאנחנו אומרים, כותבנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכשאנחנו אומרים, הוא ספר חיים ברכה ושלום, אז שם, אם הוא שכח להגיד אותם, הוא יכול להגיד אותם בסוף אלוקי נצור. שם, לפני היו לרצון מרפי, הוא יכול להגיד, הוא יכול להגיד את כל הדברים האלה, כותבנו בספר חיים, הוא יכול להגיד, הוא ספר חיים ברכה ושלום, פרנסה טובה, ויכול להגיד אפילו זוכרנו לחיים. אם הוא שכח את זה, ושכח גם להגיד את זה בשומע תפילה, יכול להגיד את זה באלוקי נצור. אבל מחמוך האב הרחמן, גם באלוקי נצור הוא לא יכול להגיד. למה? כי זה לא בקשה, זה שבח. וממילא, בגלל שזה לא בקשה וזה רק שבח, אני לא יכול להגיד את זה. לא בשומע תפילה, ולא באלוקי נצור. והדבר, ההמלצה הכי טובה, שאומר לנו גם הבן איש חי, שבן אדם יקרא מתוך הספר. בן אדם יקרא מתוך הספר, אם אתה קורא מתוך הספר, לא בטוח שאתה תשכח, אבל אתה תקטין את המרווח של הטעויות שלך. אולי אתה פחות תשכח, כי אתה תראה שם, המלך הקדוש, מלך אוהב צדקה ומשפט. אם אתה לא תקרא מהספר ואתה תקרא בעל פה, הסבירות היותר גבוהה היא שתשכח. לכן, לקרוא רבותיי מתוך הספר. התפילות בימים האלה מאוד מאוד חשובים, ולכן לקרוא מתוך הספר, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו, ואת התפילות של כל העם ישראל בעזרת השם, לכן, לחסד ולרחמים, ויכתוב ויחתום אותנו, עם כל ישראל אחינו, לחיים טובים ולשלום.